אז השאלה היא כזאת, השאלה היא, היו היה איש שהיו לו רגעים מאוד מאוד מאושרים בחיים. הוא היה מאוד מאוד שמח מכך. ועליו אנחנו לא מדברים כרגע. כי הוא היה מאוד שמח, אנחנו לא מדברים על אנשים שמאוד שמחים. בכל מקרה היה עוד מישהו שהיו לו רגעים מאוד מאוד בעייתיים. מה זאת אומרת? נגיד, היו לו פתאום התקפות עצבים, פתאום יש לו דיכאונות לא ברורים, כל מיני דברים כאלה, הוא פתאום מרגיש חרדות לא ברורות, כל מיני תופעות בעייתיות. השאלה היא מה מזין את זה. עכשיו, נטענה טענה שאומרת ככה. הטענה אומרת, אתה יודע מה מזין את זה? מה שמזין את זה, זה חוויות טובות. אתה יודע למה לפעמים אתה יותר מדי בדיכאון? כי אתה לפעמים יותר מדי שמח. אתה יודע למה לפעמים אתה יותר מדי עצבני, כי לפעמים אתה יותר מדי אופטימי. אתה יודע למה לפעמים אתה יותר מדי מיואש, כי לפעמים יש לך יותר מדי תקווה. עכשיו השאלה, אם זה נכון. זה נכון, זה לא נכון, מתי זה נכון, מתי זה נכון, נכון חלקית, מה האמת? עכשיו בוא נבין, רק נבין את האנלוגיה. נגיד שאני אומר לך, הרכב שלך נתקע. תקוע, אי אפשר להזיז אותו. אני אומר לך, אתה יודע למה הוא תקוע? כי לחצת על הדוושה עד הסוף, הרסת את הרכב. זה יכול להיות? נגיד שכן, אולי כן, אולי לחצת עד הסוף, הרך המנוע, נתקע הרכב. נכון? אנחנו, אבל אז, מה קרה? בעצם הקצנת לצד אחד, נתקעת בצד השני, דפקת את הרכב, נתקעת, נכון? אבל האם יהיה הגיוני לומר, נגיד שאתה נוסע ברכב, נותן ככה קיקים, מה שנקרא, לוחץ על הגז עד הסוף, עוזב. לוחץ על הגז עד הסוף, עוזב. האם כשאתה נותן לחיצות ארוכות על הגז, זה יגרום לכך שהרכב ייעצר, כאילו ייתקע במקום, או שהוא פשוט יחזור לברירת מחדל שלו? הרכב יש לו ברירת מחדל שהוא עומד. תלחץ על הגז, הוא יזוז. נגמר הגז, עוצר. הוא לא ייתקע, הוא פשוט לא יתקדם, אבל לא ייתקע, הוא לא מתחפר בתוך הבוץ, נכון? זאת אומרת, זה שלחת לצד אחד, יכול להיות שתחזור לפה. נגיד שיש טמפרטורה בסיסית בחדר. הטמפרטורה בחוץ היום היא נגיד 30 מעלות. תדליק מזגן, הטמפרטורה תהיה 20 מעלות. תכבה את המזגן, מה יקרה? יישאר 30 מעלות. נכון? זה לא שפתאום, אתה יודע, עכשיו זה נהיה יותר. לא, זה לא נהיה יותר, אותו דבר. נכון? השאלה, האם זה נכון? כי יכול לבנם אומר, תקשיב, כי מה אנחנו טוענים לו? אתה יודע למה רע לך? נראה שיש לך פיקים של טוב. אבל מה, מחויב שאם יש מישהו שיש לו פיקים של טוב, שרק כך יהיה לו פיקים של רע, מחויב. לא יכולה להיות מניה שהיא עולה, נגיד יורדת. עולה, יורדת, אבל לא בהכרח יורדת מתחת, לא בהכרח שאתה מפסיד את הקרן. אני אומר לך, אתה יודע למה לפעמים אתה מפסיד את הקרן? כי לפעמים אתה מרוויח הרבה יותר. כאילו לפעמים אתה יורד מתחת לקו של האפס. זה מחויב. לא בכל התהליכים בעולם מחויב שכשאתה תעלה, כאילו מה שעולה ירד גם באותה סימטריה. לא בהכרח, נכון? נגיד תיקח מטוטלת, אתה מזיז לצד אחד, יזוז צד שני, צד אחד, זה לא יכול לזוז ולעצור, לזוז ולעצור. אבל לא כל התהליכים, כי יש תהליכים שהם זזים, והם לא זזים לצד השני בדיוק באותה עוצמה. אז השאלה היא, אז קודם כל יש תהליכים כאלה וכאלה, השאלה היא באמת זה משפיע או לא משפיע. זה תלוי, מחויב, לא מחויב. עכשיו, איפה יש את זה לדוגמה? נגיד אנשים שעושים סמים, ואז אחרי שהסם נחלש, ההשפעה שלו נחלש את ההשפעה, הם מרגישים יותר רע מאשר לפני שנגיד מישהו בדיכאון, הוא מעשן, אז טוב לו, אז הסם פג, ואז יותר רע לו מאשר הדיכאון שהיה קודם. גם זה לא תמיד קורה, לפעמים זה קורה, לפעמים זה לא קורה, נכון? אבל לפעמים זה קורה. יש לזה איזה שם? דאון. ככה קוראים לזה. לא, ככה קוראים לזה. יש לי דאון. אם בן אדם עשה סמים. דאון אבל בגלל הסם. כאילו בגלל הצניחה של זה. בדאון היום שלך. וכמו נגיד אתה צורך מלא סוכר. כן, אין דבר משהו אחר. זה בסמים קוראים לזה דאון. נגיד שאתה צורך מלא סוכר, אז איך שמרוב שאתה צורך סוכר, אז הסוכר נופל לך לפחות מאשר הייתה רמת הסוכר קודם. נגיד עכשיו אתה עייף, אתה צורך מלא סוכר, אז אני ער, וזה כיף לי, וזה טוב לי, ואיך קימבנתי את כולם, וצרחתי מלא סוכר, ותוך שתי שניות אני ער. אבל מה שאתה לא יודע, שתכף אתה הולך להיות יותר עייף מאשר קודם. עכשיו, ברבי נחמן, לדוגמה, זה מוזכר על מי ים. אתה בים, אתה צמא, אתה שותה מים מהים.
אתה לא רוצה להתייבש, נכון? אבל מה יקרה? מה אלה יבשו אותך יותר מאשר, כאילו, אם נגיד היה לך אפשרות לחיות עוד שעה, נגיד שגם היית מתעלף, לא יכולים להחזיר אותך, עכשיו אם תתעלף, אם תשתה מי ים, אתה תתעלף ולא יכולו להחזיר אותך. למה? כי עוד יותר התייבשת, שתית מים לא נכונים, בגלל ששתית את המים לא נכונים, התייבשת. עכשיו בוא ננסה לחשוב, בוא ניתן דוגמה. נגיד בן אדם לדוגמה יש לו מינוס בבנק. כמה יש לו מינוס? מיליון שקלים. והוא חושב לעצמו, ויש עכשיו שני אנשים, ושניים יש מינוס מיליון. אחד קם בבוקר ויודע שיש לו מינוס מיליון. השני קם בבוקר וחושב שיש לו פלוס מיליון. אוקיי? עכשיו, ברור של הפלוס מיליון יש פה שני תרחישים. תרחיש אחד שהוא גם החליט לבזבז כסף היום. תרחיש שני שהוא לא בזבז כסף. עכשיו, מה קורה אם יש לו מינוס מיליון והוא חשב שיש לו פלוס מיליון והוא בזבז? מה יקרה בסוף? מצבו יהיה יותר גרוע, כי אם הוא בזבז, עכשיו כאילו הוא סיבך את עצמו עוד יותר. זאת אומרת, אם הוא היה יודע שיש לו מינוס מיליון, הוא לפחות לא היה מסבך את עצמו עוד יותר, בגלל שיש לו מינוס, והוא שיקר שיש לו פלוס. כמו הרבה אנשים, שנגיד אין להם כסף, אז הם חיים על חשבון האשראי, נגיד, חשבון לוקחים רכבי יוקרה, כל מיני כאלה. עוקצים, לא יודע, כל מיני סיפורים, אז הם מסתבכים עוד יותר. אז בעצם הוא הראה את מצבו, נכון? כי לא היה לו יותר טוב, שאני היה לו יותר רע. עכשיו, אבל מה נגיד היה קורה, אם נגיד היה לו מינוס מיליון, הוא חשב שיש לו פלוס מיליון, והוא לא בזבז כסף. אז שהוא יגלה שיש לו מינוס מיליון, יהיה לו יותר רע, או לא יותר רע. יש פה כל מיני היבטים. עכשיו, בוא נראה מה בטוח נכון. מה בטוח נכון? בטוח נכון כזה דבר, אם אתה נצמד לאמת, אתה לא מסתבך בכל הפרשה הזאת, זה בטוח נכון, למה אתה לא מסתבך? רגע, שנייה, כי אז הערכים שלך הם ערכים אובייקטיביים. מה זאת אומרת ערכים אובייקטיביים? זאת אומרת, אם אתה אמור להיות בחרדה, אתה בחרדה בלי תלות במה קרה לפני אחרי, אתה אמור להיות שמח, אתה שמח בלי תלות במה קרה לפני אחרי, אתה נצמד לאמת, המצב רוח שלך הוא מושפע ממה שקורה, ולא מאוד סיפורים מסביב. מה קורה? X, זה, מצד האמת, אמור לגרום לך להרגיש טוב או רע. אם אתה תצמד לאמת במובן שאמת מביאה אותך למקום ניטרלי, אתה תמיד תהיה ניטרלי. ואם אנחנו לא מכניסים עכשיו את הפרספקטיבה שאמת תמיד מביאה אותך לניטרלי, אבל מה שבטוח נכון, שאם תצמד לאמת, אז אתה תמיד תהיה מאוזן. כאילו, סליחה, הרגש שלך הוא תלוי במה שקורה כרגע. הוא לא תלוי באיזה סיפור, באיזה דמיון, בגלל שקודם, אחר כך. הרגשות הם יותר, הבנת? פר דבר, הם לא תלויים. כאילו זה דבר קיים בלי ההפך שלו, באופן יחסי. עכשיו, ברגע שאתה לא נצמד לאמת, פה מתחילות להסתבך העלילה. פה מסתבכת העלילה. בוא ניתן דוגמה. נגיד בן אדם, הוא חולה. יש לו איזה כאב. ואז הוא לוקח משכך כאבים. האם מצבו יהיה יותר טוב בטווח הקצר מאשר מי שלא לקח את המשכך כאבים? כן. עכשיו, מה יקרה כאשר ההשפעה של המשכך כאבים תפוג? מה יקרה? אז אתה יכול להגיד, האם בהכרח יהיה לו יותר רע, פחות רע, מה יקרה? אז בוא ננתח. אם בינתיים פתרו את הבעיה, אז מצבו יותר טוב. אם לא פתרו את הבעיה, יכול להיות שיהיה לו הרבה יותר רע מאשר קודם. אבל גם יכול להיות שמצבו הוא רע בינתיים, ובגלל המשכך כאבים הוא לא ראה שמצבו הוא רע, מצבו נהיה יותר רע, בגלל שהוא היה במשכך כאבים, בכלל לא טיפל הבא, כי הוא היה תחת השפעת איזה סם, עכשיו המצב שלו הרבה הרבה יותר חמור מקודם, כאילו היה עדיף שהוא לא היה לוקח את המשכך כאבים. אדם נכנס, עכשיו אתה בריא, לא כואב לך כלום, נותנים לך סם הרדמה, חותכים לך את הרגל. הסם הרדמה מתפוגג, יהיה לך כאב פתאום, פתאום אתה מרגיש רגל חתוכה נגיד. זאת אומרת, הסם הרדמה הוא כאילו נטרל לך את ההסתכלות על מה קורה. השאלה היא מה קרה כשלא הסתכלת על מה קורה, האם בזמן הזה אתה פתרת את הבעיה או לא פתרת את הבעיה. נגיד בן אדם לדוגמה, נגיד עצבני הוא מפחד שיפטרו אותו, ואז הוא מעשן סמים והוא לא מפחד. ואז מחר בבוקר הוא מקבל הודעה שלא פיטרו אותו. ואז הסם פג, אז מה לא יותר טוב לו? כי הייתה לו בעיה בגלל שהוא פחד שפטרו אותו, הוא ישן סמים, לא הייתה לו בעיה,
חזר בבוקר, אין בעיה כי אובייקטיב התפטרות הבאה, אבל מה קורה? אבל יש מקרים שקורית משהו אחר. שבגלל שאתה מעשן סמים, אז אתה לא מטפל בבעיה, ואז יכולות לקרות כמה דברים. אחד, יכול להיות שהמצב יהיה הרבה יותר גרוע, ושתיים, שהוא לא יותר גרוע, עדיין יציב, נכון? עכשיו בוא ננתח. אם יש לך בעיה, נגיד אתה לא משלם דוח תנועה, ואתה אומר, מה הבעיה? קח את הדוח לסל וחסל. אין בעיה, לא משלם את הדוח. פתרת את הבעיה? כן, איפה אני לא רואה פה שום דוח? הכל טוב, אדוני. אין דוח. אבל אתה צובר את החובות לעולם הבא, אתה הולך להסתבך פה בגדול. אתה לא יכול להתחמק מאלוהים, אלוהים רושם הכל, הכל כתוב. מצולם. אה? מצולם. מצולם, מתועד, הכל מופיע. עכשיו, זאת אומרת שמצבך הוא רע. אבל יכול להיות שמצבך לא הוא רע, נכון? אז בוא נראות פה מה בטוח נכון. אז בטוח נכון שאם כאשר אתה לקחת סם, וכשאני אומר לקחת סם, זה לאו דווקא סם, זה כל דבר שפותר בעיה בדרך הלא נכונה. מה זאת אומרת? אתה בודד, ואז אתה מעשן מריחואנה ואתה לא מרגיש בודד, אבל אתה עדיין בודד. עובדתית פחות רע לך מזה שאתה בודד, זה עובדה. אבל אתה פחות בודד? לא, אתה פשוט פחות מפריע לך שאתה בודד, אבל אתה עדיין בודד. לא פתרת את הבעיה. זה יכול להיות בסמים, זה יכול להיות בעוד דברים, לדוגמה, נגיד אתה לא אוהב את עצמך, ואז אתה מכיר מישהי שאוהבת אותך, ואז אתה מתחיל לאהוב את עצמך. פתרת את הבעיה, נכון? זה כבר הרבה יותר נפוץ. אתה לא אוהב את עצמך, יש לך איזה בעיה עם עצמך, אתה מפחד להיות לבד, יש לך בעיה עם עצמך, ואז אתה אומר, מה הבעיה? אני אגרום לה לאהוב אותי, היא תאהב אותי, פתרנו את הבעיה, אני אוהב את עצמי, נכון? אבל את הבעיה שלך עם עצמך אתה לא פתרת, עדיין התסביכים שלך עם עצמך נשארו, אתה רק משתמש בה כדי לאהוב את עצמך. אז לא פתרת את הבעיה. אותו דבר כסף, נגיד לדוגמה, אתה מפחד שיקרו לך דברים רעים, ואתה אומר, מה הבעיה? נביא כסף, אז נאמין שהכסף יציל אותי. אבל לא באמת פתרת את הבעיה, כי יש הרבה דברים רעים שעדיין יכולים לקרות לך, ושאתה עכשיו לא מסתכל עליהם כי יש לך כסף. נכון? זאת אומרת, כל פעם שאתה פותר בעיה, בדרך הלא נכונה, ויש אין ספור מקרים כאלה. זאת אומרת שרע לך, במקום לפתור את השורש, אתה מקמבן, אתה מביא איזה משהו שמטפל בסימפטומים של הבעיה. אז במקרה כזה, מה נכון ומה לא נכון? אז בוא נראה מה נכון. אם מצבך הוא רע, באיזה מובן מצבך הוא רע? במובן שהייתה לך בעיה שהבעיה הזאת גם החמירה, אז אתה הולך לשלם על זה. לדוגמה, אתה נגיד מרגיש בודד, אתה לא אוהב, נגיד אתה לא אוהב את זה שאתה עצלן. נגיד שאתה עצלן ואתה לא אוהב את זה שאתה עצלן. אין לך מושג מה לעשות עם זה, אתה מכיר איזה מישהי, ואז אוהבת אותך ואתה אוהב אותה ואתה אוהב אותה. ואז מה שקרה בעקבות זה, אתה לא טיפלת בבעיה שאתה עצלן, לא התחלת לקבל את זה שאתה עצלן, אתה הפכת להיות יותר עצלן. הבעיה המקורית שהייתה לך התגברה בכלל. ואתה אומר, מה אכפת לי, יש לי עכשיו סמר דמה, היא אוהבת אותי והכל סבבה. זה יחזור אליך אחר כך עם ריבית והצמדה, למה? כי מתישהו, אתה תתחיל לפחד מה יקרה אם היא לא תאהב אותי. מתישהו יתראה לך שהיא לא כל כך אוהבת אותך. מתישהו ימאס לה ממך, מתישהו אתה תפחד שהיא בוגדת בך. משהו יקרה, עכשיו מצבך יותר גרוע מקודם, כי אתה לא טיפלת בבעיה. זה כמו בן אדם ש... אבל למה יותר גרוע מקודם? כי מצבך הוא רק אובייקטיבית, אתה יותר עצלן, נגיד. כאילו ברגע שאיתך, אז אתה פחות עושה יותר... כן, זאת אומרת, אם יש לך תסביך שלך עם עצמך, נגיד אתה לא יוודא שאתה טיפש. אז אתה אומר, מה הבעיה? אנשים יעשה, אני אהיה שחקן כדורגל, אנשים יאהבו אותי, ואז הם אוהבים אותי, לא אכפת לי שאני טיפש. ואז מה שקרה שכשהם אוהבים אותך, זה כאילו כמו להגיד, הזנחת, לקחת כאילו תרופה כדורי הרגעה, אז הזנחת לטפל, אמרת אין בעיה, וואלה יש לי כדורי הרגעה, לא צריך לטפל בבעיה. ואז הבעיה עכשיו נהייתה יותר חמורה. מה יקרה כאשר זה יפוג, ההשפעה של הסמים? המצב שלך אובייקטיבית נהיה יותר גרוע, נכון? אתה אמרת, יש לי מינוס מיליון, מה הבעיה? בוא נגיד שיש לי פלוס. הלכת קנית, ואז מצבך נהיה יותר גרוע ממקודם, כי עכשיו יש לך כבר מינוס מיליון וחצי. זה תרחיש אחד. זאת אומרת, בעיה אחת שנוצרת ברגע שאתה מרגיש רע, ואתה מנסה לקמבן את זה. אתה אומר, מצאתי קומבינה, אני עכשיו הצלחתי לקמבן פה את כולם,
אני עכשיו מצאתי איזה משהו, זה יעשה לי טוב, לא צריך לפתור את הבעיה, אין בה, אני, מה הבעיה שלי עם עצמי, אין בה, אני אעשה ככה, זה פתר לי את הבעיה. כאשר אתה עושה את זה, רוב האנשים ברוב המקרים שוכחים את הבעיה המקורית, לא מטפלים בה, ובחלק גדול המקרים הבעיה מדרדרת, אז הם פתאום מתעוררים, אומרים, איך זה יכול להיות, איך רע לי, למה רע לי, ואז מה שנוצר עכשיו, תגובת שרשרת של התמכרות. עכשיו הוא עוד פעם רץ להתמכר לדבר שיעשה לו טוב החיצוני, הוא צריך להגביר את המינונים, וזה כבר לא עוזר, וזה פה, וזה שם, אז הוא מסתבך והכל יתברדק. בסדר? זה תרחיש אחד. עכשיו, השאלה היא זה מה קורה במידה ו... יש לך בעיה, פתרת אותה בדרך שקרית, ונגיד שתוך כדי פתרת את הבעיה, במקרה הזה גם אין בעיה, נכון? אם נגיד היית חולה, שמו לך איזה משככי כאבים, הוציאו, נגיד טיפלו בך, המשככי כאבים נפלו, כאילו התפוגגו, אבל פתרו את הבעיה, נכון? זה גם מצבך יותר טוב. עכשיו, רוב האנשים, עכשיו שזה אומר שגם שאתה לדוגמה תהיה בזוגיות, עדיין אתה תגיד אני חייב למצודך להרגיש טוב לבד. גם שיש לך כסף, תגיד אני חייב למצודך להרגיש טוב בלי כסף. כל הדברים האלה. אוקיי, עכשיו זה רוב האנשים לא עושים, אם הם עושים לא עושים באותה מוטיבציה וכו'. אבל השאלה היא מה קורה במידה ו... יש לך בעיה, אתה מחפש טוב, טוב שמשהו חיצוני שיעשה לך טוב, שהוא סוג של משכך כאבים, כזה כאילו הוא מטשטש אותך, אתה לא שכחת את הבעיה, ומצבך לא הוא רע. מה קורה במקרה כזה? אז לכאורה במקרה כזה מה שקורה, זה לא קורה כלום, נחזיר את הטמפרטורה לאיפה שהייתה קודם, נכון? אבל זה לא כל האמת. נכון, לכאורה, אז הטמפרטורה אמורה לחזור. לנקודה הקודמת, לאיפה שהייתה בברירת מחדל, הרכב אמור לעצור במקום, הוא לא אמור להיתקע באדמה. אבל יש פה משהו שבן אדם צריך לזכור אותו, שימו לב, אם בן אדם קם בבוקר והיה לו מינוס מיליון, הוא אומר יש לי פלוס מיליון ובזבז, בערב הוא נזכר שיש לו מינוס מיליון וחצי, מצבו נהיה יותר רע, זה נכון? אבל האם כשהוא אמר יש לי פלוס מיליון ובערב הוא ראה שיש לו מינוס מיליון, האם מצבו יותר רע מאשר אם מהבוקר הוא היה אומר יש לי מינוס מיליון? אז התשובה היא שכן. גם כן. למה גם כן? כי אם היית קם הבוקר ואומר יש לי מינוס מיליון ורואה את זה, אז יכול להיות שהיית מטפל בזה, ועכשיו שאמרת יש לי פלוס מיליון, לא טיפלת בזה. אז מצבך נהיה יותר רע ביחס למה שיכולת לעשות אם היית מטפל בזה. אבל יש עוד דבר, אם יש לך מינוס מיליון, מצב בעצם אומר שמהבוקר עד הערב היה יותר זמן לטפל בבעיה בגלל זה. כן, כן, כן. אתה כאילו מצבך הוא רע כי יכולת בינתיים לפתור את הבעיה ולא פתרת אותה. אבל יש עוד משהו. אם יש לך מינוס מיליון ואתה לא מטפל בבעיה, ולעומת זאת יש מישהו אחר שיש לו מינוס מיליון, אומר יש לי פלוס מיליון. ובערב הוא יחזור שיזכר שיש לו מינוס מיליון, גם הוא ירגיש יותר רע. באיזה מובן? במובן של הקונפליקט שיהיה לו, העוצמה של המינוס מיליון תהיה יותר חזקה. למה? בוא תעשה את הניסוי הבא. תיקח שתי ידיים, יד אחת נגיד תכניס לקרח, יד שנייה לא. לא, אחד קרח, אחד בחוץ. אחר כך תיקח דלי עם מים חמים, תכניס את שתי ידיים לדלי עם המים החמים. איזה יד אתה תרגיש יותר חם? בדלי עם הקרח, נכון או לא? נכון, עוד פעם מההתחלה. עכשיו אתה לוקח ברז, שים את היד במים החמים. החמים, אחד, שים יד חמים, אחד אל תשים. אחר כך תחליף לקרים, את שתי הידיים בקרים, איפה תרגיש יותר קר? ביד שאתה קודם בחמים. לא, רגע שנייה. עם היד בקרים, ואז אני מכניס יד לקרים, יד בלי קרים, ואחרי זה אני מכניס את היד ל... אמרת לאש, למה? לאש? יד קרים, יד לא קרים. אחר כך אתה מכניס את שתיהם לאותה טמפרטורה. סבבה, של חום. כן, אתה תרגיש ביד של הקרים יותר את החום. איך, אבל כאילו מצד אחד אני יכול להגיד שהגיון ש... זה עובדה או לא עובדה? זה מה שאני נראה לי שלא. עובדה. כן, כאילו אני מכיר את הצורה, אבל פתאום שאני חושב אני אומר רגע, היד הזאת היא בטמפרטורה יותר נמוכה, יש לה סיכוי יותר ל... זאת אומרת, אם הטמפרטורה פה של... מה תבדוק עובדה, לך זה חבל, זה עובדות. לא, אבל תראה רגע מה אני אומר, שנייה, דקה. משהו קטן. איפה יותר חם לך? עזוב, משהו אחר, עזוב, אתה צודק בהכל, אני אסביר לך משהו יותר בסיסי. איפה יותר חם לך? אם אתה במזיין קור ואתה יוצא לחום, או אם אתה כבר בחום? איפה יותר חם לך? עוד פעם, אם אני במזיין חום? עכשיו נגיד לדוגמה, חם בחוץ. כן. אתה מסתובב בחוץ.
או אם אני שם אותך בקור ואז מוציא אותך לחום. איפה אתה יותר תרגיש את החום? אם אתה בקונטרסט. לא בכך. כי אם אני פה, אז ייקח לי יותר זמן להגיע לפה. יש פה תהליך. אבל זה עובדה, בשביל מה אנחנו מתווכחים? תבדוק. שיש שם לך בחוץ. לא, אתה מבין שתבין את ההיגיון של מה שאני אומר? שים את היד, תחזיקו ביד קרח. אוקיי. תחזיקו ביד קרח, שים אש, בסדר? רק שים שתי ידיים על האש, זאת עם הקרח וזאת עם בלי הקרח. תראה, אבל אתה מבין, אני אומר, תראה, אם אתה פה בקרח, סבבה, היד הזאת, זה הטווח, פה אני ביד לא בתוך הקרח, פה אני בתוך הקרח. יש יד אחת עם קרח ויד אחת בלי, זה הבנת? כן. סבבה, זה הטווח, סבבה? איפה יותר קר, ביד עם הקרח או בלי? ביד עם הקרח. נכון, זה הטווח, נכון? מה זה הטווח של מה? של מי? אוקיי, קצה אחד חם, אחד קר. זה הקר, זה החם. אני פה באמצע, סבבה, היד הזאת היא פושרת, היא באמצע, היד הזאת היא קרה, היא פה. אתה אומר, ברוב שקר לא תרגיש את החום בכלל. ייקח יותר זמן להגיע לחום, נכון? בשתי שניות ראשונות, תלוי כמה חם, תלוי כמה קר. זה נכון, אבל אתה תראה שיש יותר קונטרה. אתה צודק מה שאמרת. אם תהיה ממש שבע, פחות תרגיש את הרעב. נגיד, בסדר, אתה צודק. אבל אם זה מספיק חם, אז תוך שתי שניות אתה מרגיש יותר את המכת חום, יותר את המכת חום. יש גרדיאנט, תקשיב, לא, הוא אמר משהו שהוא בנכון מובן מסוים, אתה יכול להגיד... מבחינת גירוי של האור ודברים כאלה, האור לא עכשיו יורד מטמפרטורה של מינוס, נגיד, אנחנו עושים מינוס 30 ל-30. לא מפשיר. תקשיב, בוא ננסח את זה אחרת, תקשיב, בוא ננסח אחרת, בוא ננסח אחרת. אתה עכשיו, לדוגמה, תיפרד ממישהי, או תהיה לבד 3 שנים. כשאתה נפרד, יש יותר אפקט של בום, יש יותר את הדאון, נגיד מישהו מת לך, אז יש יותר את האפקט של זה, אחר כך כבר מתרגלים, הוא מת. נכון או לא נכון? לא, הייתי קשור לעשן אחר. תראה, תסתכל. עכשיו, מסביר אותה, מישהו מת לך במשפחה. אומרים לך, מישהו מת. עכשיו, כשהוא מת, כשאתה נמצא ברגע של הפרידה של הזה, אתה יותר בטראומה, כי יש לך יותר קונטרס, יש יותר ניגוד. אם אתה כבר בכלא, אתה כבר מתרגל. אחרי 5 שנים התרגלת, אתה כבר נחית. עכשיו נגיד, אתה תהיה עיוור. אז כנראה שבעוד 5 שנים, זה לא ב-100% נכון, אבל כנראה שבעוד 5 שנים יהיה לך יותר קל מאשר בשבוע הראשון. בשבוע הראשון אתה בשוק של החיים, אתה עיוור. למה? כי אתה עד לפני 5 דקות ראית. זה הרבה יותר קשה. יש מלא אנשים צעירים שאומרים, כשהם רואים מישהו מזדקן, אומרים, כשאני אזדקן, אני אתאבד. נכון? מי? אני רוצה לחיות ככה. אז איך זה יכול להיות שאנשים מבוגרים לא מתאבדים? רוב המבוגרים לא מתאבדים, למרות שכשמו צעירים, אמרו, אני מבוגר, אני אתאבד. זה רובה ממכה. נכון, האמת היא שאם תיקח מישהו צעיר, הוא מתאבד מחר בבוקר, הוא זקן, יש מצב שהוא מתאבד. אבל אתה לא נהיה זקן בבת אחת, אתה כל פעם קצת, ועוד קצת, ככה. נכון. בדיוק, בדיוק, כל פעם קצת, תעביר עוד חוק. בהתחלה תיקח 2 תיקים אליך, אחר כך תיקח 3 תיקים אליך, עכשיו תיקח 5 תיקים אליך. גם אחר כך תהפוך עצמך למלך מלכי המלכים. כמו סיפור עצמך. תהיה השופט שלך במשפט. כן, ואחר כך אתה תתלונן על זה שיש נגדך מרד צבאי. מרד צבאי עושים כדי להפיל את הרודן. לא, שלא עשו לי מרד צבאי, אני לא רודן. יש לי דמוקרטי. הרעיון הוא שהקונטרסט, החוויה של הניגודיות, היא גם חוויה. ולכן נגיד שאתה מתבגר, אז זה לאט לאט. אתה כל פעם יכול ללכת טיפה יותר. כאילו, היכולות שלך ירדות לאט לאט לאט, כמו עם הצפרדע. כל פעם מעלים את המס על הדלק טיפה. עוד 2 אגורות, עוד 2 אגורות, וגם עושים לך, ואז עושים גם כתבה, מחירי הדלק יורדים בחצות, 20 אגורות, וואו, מה זה אורך הכל, עוד 2 אגורות, וככה עולה, עד שאתה פתאום אומר, אבל הם ירדו פעם. ככה זה עובד, אם מכירים את הסיפור עם הצפרדע, שאתה שם את הצפרדע, אם הצפרדע שים אותה במים חמים, היא תקפוץ, אבל אם תחמם את זה לאט לאט, היא לא תקפוץ. הם העלו ב-20 והורידו ב-14 אגורות. וכל הזמן עושים את זה, בסדר? עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר שאם אתה תחשוב שמצבך יותר טוב ממה שהוא באמת, אתה תשלם על זה. זה הפואנטה פה. אתה תשלם על זה כשאתה תגלה מה באמת קורה. זאת אומרת, כאשר אתה, יש לך איזה בעיה. כלשהי, משהו מציק לך בחיים. ואתה לא מטפל בבעיה, כי אם אתה מטפל בבעיה, אז אובייקטיבית פתרת את הבעיה. בהנחה שאתה מרגיש טוב בלי לטפל בבעיה. איך בן אדם יכול להרגיש טוב בלי לטפל בבעיה? להדחיק אותה. לעשות קומבינה. לעשות
עושים? הקומבינה מתמכר למשהו, עושה משהו, וכל דבר, מכיר מישהי, עושה מה, חברים, משהו, עושה משהו שפותר לו את הבעיה, בלי לפתור את הבעיה, אתה לא פתרת את הבעיה, אתה רק בורח לאיזה משהו. אז מה שקורה זה שאתה מתחיל עכשיו כאילו אתה איזה מלך, אוקיי? ואתה מתחיל לשקר את עצמך, אתה משקר את עצמך שהמצב יותר טוב מאשר משהו באמת. אבל זה שאתה משקר את עצמך, שהמצב זה שאתה לא חושב שרודפים אחריך, זה לא אומר שלא רודפים אחריך. נכון? זה שאתה חושב שרודפים אחריך, זה לא אומר שרודפים אחריך. אבל גם זה שאתה חושב שלא רודפים אחריך, זה לא אומר שלא רודפים אחריך, יכול להיות שרודפים אחריך. אתה אומר, טוב, בוא נגיד שאף אחד לא רודף אחריי, זה לא עוזר, הם רודפים אחריך. אז פתאום אתה מתעורר ואתה רואה שהם רודפים אחריך, מצבך נהיה יותר גרוע. למרות שכאן המטאפורה הם התקרבו אליך, אבל בגדול, הרעיון הוא, השורה התחתונה של כל הפרשה הזאת היא, שכשיש לך בעיה, עדיף לטפל בו ולא לקמבן. אם אתה זורם לקמבן משהו, אתה תשלם על זה אחר כך. אתה מפחד להזדקן לבד. אתה אומר, מה אני אעשה? אני אביא ילדים. מה, הילדים שלי ינטשו אותי? אין מצב שינטשו אותי, נכון? אין לי ילדים. רוב האנשים בעולם יש להם ילדים, נכון? אבל גם רוב האנשים הבודדים בעולם, גם להם יש ילדים, והם עדיין בודדים. אבל אם תלך למקומות של הבודדים, שאתה לא רוצה להיות כמוהם, רובם יש להם ילדים, ובכל זאת הם בודדים. אז אתה בנית על זה שאתה תביא ילדים ולא תהיה בודד, ואז אתה תהיה בודד כנראה, בלי קשר, כי יש גם הרבה אנשים שאין להם ילדים והם לא בודדים, אבל בין כך ובין כך הרע שאתה תרגיש שיהיה יותר גדול, כי אתה גם בנית חיים שלמים שאתה מתכנן לא להיות בודד, וגם אתה תהיה בודד. זה עושה את המטרה. לא רק זה, אתה ברגע שאתה משקר, אתה מסתבך. כן, אתה בטוח שזה מה שיקרה, אתה בטוח שזה יוביל לזה, ואז אתה עוד יותר מאוחזב, כי אתה היית בטוח שזה מה שיקרה. אתה תביא ילדים ולא תהיה לבד, וגילית את ההפך. אז בוא ננתח את זה שוב. אז אם יש לך בעיה עם עצמך, אתה לא אוהב את זה שאתה לא מוצלח. אתה מכיר מישהי, ועכשיו אתה מרגיש הרבה יותר מוצלח. או לא אכפת לך שאתה לא מוצלח, כי אוהבת אותי, והיא אוהבת אותי והכל טוב. אז אם בתוך כדי שאתה איתה, אתה עדיין מטפל בזה שאתה לא מוצלח, מה שרוב האנשים לא עושים,